מה יש פה להצהיר? אתה עושה ממני צחוק, זו מתנה לדודה וזה לילדים. אקח את המכשיר כי בך תמיד חושדים. עוזרי מחוץ לארץ היה ממש גדול, את כל מה שראינו גם קנינו בזול, כמעט שלא השארנו סחורות על המדף, להשיג עוד צוודר בשוק המשותף. לא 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 עשרת השבטים, מחוף אל חוף מצאנו שדבר אחד בדוק, הדולר שם ירוק כמו שלנו בדיוק. חוזרים חוזרים הביתה לדוחק ולחום, לטון שלא נגמר והצפיפות בכל מקום, את העולם הקפנו בקצב הסילון, סוף סוף אפשר לנוח על נרפסת הסלון. לא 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 שוב בגולה, לשנה הבאה.